בחורים ובחורות וברוכים השבים לערוץ המהמם שלי והיום הבאתי איתי אורחת חדשה ומהממת כמו שאתם רואים, תראו איזה יפה היא. תודה. זאת אלסי, את רוצה כזה להציג את עצמך? כן, אז היי, אני אלסי. אני כעיקרון יוטיוברית, יש לי ערוץ ביוטיוב, אני פעילה באינסטגרם. שכולכם מוזמנים לעקוב אחריה, אנחנו מיד נוסיף את הלינק שלה בתגובות כאן למטה, אז תוסיפו לה ותעקבו אחריה ותעשו לה לייקים כי היא מהממת והסרטונים שלה מהממים וגם את האינסטגרם שלך נוסיף. אנחנו היום יצרנו על אלסי לוק שהוא מאוד מאוד דרמטי. שאלתי אותה מה הצבע הכי אהוב עליה והיא אמרה שהיא מאוד אוהבת זהב, אז אמרתי שבא לי לעשות לה משהו שהוא מאוד מאוד גרפי וזה די שונה מהאיפורים שעשיתי עד היום בערוץ. אז יצרנו לה לוק שחור מאושן עם קשת גרפית בזהב ושפתיים בכל מיני גוונים של זהב וזה לקח לנו זמן, זה היה צ'אלנג' לא קל אבל עמדנו במשימה וזה יצא מחסל, זה יצא מהמם ברמה בצורה בלתי אפשרית. ואם אתם רוצים לראות איך יצרנו את הלוק הזה, אתם יודעים איך זה עובד בערוץ הזה, תנו לייק לסרטון, סובסקרייב לערוץ שלי ותהפכו להיות ברבור במשפחת הברבורים שלי. ועכשיו הפכת להיות ברבורה אלסי. נכון, ייי. תודה רבה לך שבאת, איזה כיף. אז יאללה, בואו נקפוץ ישר לסרטון ונראה איך יצרנו את הלוק המהמם הזה. אז מה, אז תספרי לנו קצת על עצמך. אז אני אלסי. היי אלסי. ואני מנהלת ערוץ יוטיוב. מהמם, אגב, שכולכם תכף תיכנסו, אנחנו נשים את הלינק שלו, וכולכם ייכנסו לבדוק את הערוץ המהמם שלך. ואני גם, אני מאוד פעילה באינסטגרם. יוצרת תוכן. כמו מה, מה את באינסטגרם? בגרון תמונות שלי. אוקיי. ואו שסרטונים שלי רוקדת או שרה. לומדת משחק, תוך קום. די, איפה את לומדת משחק? יש בספר בראשון לציון, קוראים לה ספוטלייט. אוקיי. זה הכל עם הכל, זה כאילו בסגנון מחזות זמר. וואו, איזה יופי. אנחנו שנה שלמה עומדים על הפקה גדולה שאנחנו מרימים בסוף שנה. אוקיי, אז מחזות זמר וגם מחזות רפרטואריים? כן. כאילו אנחנו עושים גם לפעמים הפקות במהלך השנה. אוקיי. אבל בעיקר עובדים על סוף שנה. כאילו זו הפקה גדולה כזאת, מלא השקעה. תלבושות, טיפור. וואו, זה כיף. עשינו שיער, סיפור הפרברים, שיקגו היה מהמם. איזה נאמבר משיקגו? אני די בטוחה שזה הבמאי של המחזמר, דודי, הוא הכין כאילו, הוא המציא את זה. זה פשוט כאילו אנחנו בכלא. וזיכרון כוריאוגרפיה כזאת. מה, סטיקס בלוק טנגו? זה שהם כאילו... לא יודע איך זה, בעברית או באנגלית עשיתם את זה? בעברית. בעצם כן, לא, זה מוכר. פופ סטיקס קוויץ', הסטנות בטח, זה אחד. הסטנות משיקגו, וואו, זה סטנה מהממת. עשינו את זה מדהים. אוקיי. הייתי כזה עם בגד גוף. אוקיי. ו... רקדניות, והרבה זהב. אוקיי. בורלסק. שומע מי הרי בורלסק, לגמרי. כמה זמן את עושה כבר פיתוח קול? שנתיים. די, ואת גם מעלה ליוטיוב ולאינסטגרם סרטונים שלך שרה? האמת שהשנה התחלתי לעלות ליוטיוב סרטונים שלי שרה. אוקיי. אבל... מה, אם כזה, את עושה קאברים? כן, קאברים. קאברים? מה, מה? אני גם כותבת, אבל לא... די. אוקיי. בתהליכים. אוקיי. נעבור לביוטי קילר פלט, ואנחנו נשתמש בצבע שנקרא ונטי. ועם מברשת שטוחה, אנחנו נעשה את הבסיס של הענן השחור. ממש על גלגל העין וממלא את המסגרת שציירתי מקודם. קודם ממש ציירתי את המסגרת, איפה אני רוצה שהענן המאושן השחור יישב. עכשיו אני כאילו ממלא את המסגרת ואני מתחיל בשלבים, אני עכשיו מתחיל עם חום מאוד מאוד כהה ואחרי זה אני אעבור לשחור כדי, כי אני לא רוצה שיהיה לי כתם, אני רוצה שזה יהיה בהדרגה כזה, בסוג של דגרדה. אז אני מכירה אותך מחברות שלי, אחיות שלך. נכון, שאתם אתם לומדות ביחד? כן. אז כן, אז לי שתי אחיות קטנות, שעדיין לא הסכימו להצטלם איתי, נראה מתי הם יעשו איתי סרטון. אנחנו ביחד באותו בית ספר, לומדות ביחד. אוקיי, אתם ביחד בכיתה? לא. לא. הם בי' 3, כן. ואני ב-8. שמונה, וואו, מלא, כמה כיתות יש. כן, אנחנו איזה, לא יודעת, מלא ילדים. וואו. אבל אנחנו ביחד במגמה, בקולנוע. די, איזה כיף. כן. זה כיתה כאילו בפני עצמה.
איזה מהמם, ומה אתם עושים בקולנוע? וואו, אני חושבת שגם אני נורא שקלתי פעם עם ללמוד קולנוע או תיאטרון, כאילו, ונבחנתי לשתי המגמות. כן. ואז בסוף איכשהו התקבלתי לשניהם, ואז לא ידעתי מה לבחור, תיאטרון או קולנוע. אז עכשיו אני לוקח מברשת מטשטשת, ואני עובר על הגבולות של הצבע החום הכהה ששמתי לך, של ונטי, לבין הכתום ששמנו קודם, ממש כדי ליצור מעבר חלק. את רואה, תסתכלי ישר על המצלמה, תראה איך נראה גבול שהוא כבר מטושטש, איך הם מתחברים אחד לשני, וגבול אחד, תעצמי נגיד את העין רגע, שהוא עוד לא מטושטש, אתם רואים ממש, יש פה חתך בעין, ממש עיגול, ואני עכשיו נטשטש אותו, ונגרום לו להיראות כאילו זה מתעשן באופן טבעי. אני זוכר שעזרתי לאחיות שלי כשהם ניסו להתקבל, אני זוכר אם זו הייתה קים או מיקה שעזרתי להם עם הסיפור שלהם. אני רציתי בכלל שקים תבוא ללמוד בבית ספר שאני למדתי בו. איזה? בתל מעלין. אה. ממש רציתי שהיא תלך ללמוד תיאטרון. והיא לא רצתה. היא לא רצתה כי זה אומר שהיא הייתה צריכה לוותר על החברים שלה ועל הצופים ועל כל מי שגר פה בעצם. כי כשאני נסעתי ללמוד בתל מעלין אז כאילו ויתרתי על הכל. הייתי בצופים, הייתי בזה והפסקתי כי אין... כי זה ממש כאילו בית ספר נורא נורא תובעני שכאילו לוקח ממך המון המון זמן ואין לך זמן באמת לעשות דברים אחרים אז הייתי צריך לוותר על הכל והיא לא רצתה, אבל מאוד חשוב להישאר בצופים ולשמור על הקשר עם החברים אז היא לא רצתה נהם אז היא החליטה לוותר על זה למרות שאני חושב שהיא הייתה מאוד נהנת אם היא הייתה הולכת לישון. לומדים שם רק משחק? כאילו זה... זה נקרא תיאטרון, אבל זה כאילו כולל מלא דברים, כי את לומדת שם גם משחק, וגם דיבור, וגם פיתוח קול, וגם מחול לתיאטרון, שזה כאילו מחול לתיאטרון זה מחזות זמר, וגם תנועה, שזה... את יודעת, זה יותר כזה, אני חי ומרגיש ונושם, ואני חי וקיים, אז כזה. אז יש גם תנועה, אנחנו... נלך לסקלפ אנד גלו פלט ומה שאני עושה, אני לוקח את הצבע קונטורינג צבע קונטורינג שבדרך כלל משתמשים בו לפנים אבל זה סוד שלמדתי בבית ספר לאיפור שאם לוקחים צבע קונטורינג ומשתמשים בו כצבע מעבר אז מה שעושה זה מטשטש את הצללית למעושן באופן מאוד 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 טבעי כי זה כאילו מתערבב עם הצבע גוף שלך אז אני לוקח את הצבע שהוא כביכול נועד כדי לעשות לך קונטורינג בפנים, שזה בעצם צבע גוף שהוא טיפה יותר כהה, ומה שהוא עושה הוא מתערבב עם הצללית, ויוצר מאושן ברמה מאוד מאוד גבוהה ומאוד מאוד טבעית. כאילו ממש לא רואים את החיבורים, את יכולה להסתכל רגע על המצלמה. תראו את ההבדל בין מאושן שעבר עישון עם ברונזר, לבין מאושן שעוד לא נגעו בו עם ברונזר. אז אני עובר עכשיו לפלטה של קריולן, שזה פלטת צבעי מים, ומה שאני עושה אני אקח את הצבע הלבן, ועם מכחול מאוד מאוד דק, שזה מכחול אייליינר, אני טובל את המכחול במים, ונכנס לצבע מים הלבן. עכשיו מה שאני הולך לעשות, זה ליצור את המסגרת, ממש לצייר איפה אני רוצה שהמסגרת תעבור. קווים מאוד מאוד עדינים. סורי שזה שלב שאני לא נותן לך כל כך לדבר בו, כי זה פשוט... שאני בלחץ בשבילך. אין סיבה להיות בלחץ, פשוט צריך שהוא יצא כזה קצת שווה לצד השני. סבבה, אחרי שיצרנו את המסגרת הגרפית, אנחנו יכולים להתחיל לעבור לזהבים. אז עם מברשת קטנה, אני לוקח את הזהב. עכשיו מה שאני עושה, אני עובר בתפיחות על הקו הלבן. כל כמה זמן אתה טס? בין 4-5 חודשים אני מחליף מדינה. עכשיו הייתי בקריבים. די. כן. הייתי באי שנקרא מרטיניק איילנד, שזה בקריבים הצרפתיים. אנחנו חוזרים לאיילנר השחור, כדי לחתוך את החלק השחור שהתערבב עם הזהב, כדי שזה יצא כמה שיותר גרפי ומצויר. אבל זה החלק האחרון עם העיניים, אז אנחנו רוצים שזה יצא הכי מושלם שאפשר.
מה הסרטון הבא שאתה הולכת לעשות? חייבתי לעשות כאילו סרטון על האייפון, כאילו סקירה מה באייפון שלי. אוקיי. קיבלתי הרבה שאלות על הטלפון, כי זה כזה אייפון חדש וזה. איך הוא עובד ואיך הוא זה, ואת מרוצה ממנו? מאוד. בהתחלה קשה להתרגל אליו. כי הוא שונה מה... לגמרי. מהקודמים. אבל אני ממש מרוצה. כן? מצלמה מדהימה והכל מתחלם. האמת שהמצלמה שלו מאלפת. אני עובר לאורבניקי heavy metallic, שזה נסנתי בצבע זהב, ואנחנו עוברים על הקו בפעם האחרונה. לא כדי לתת נזים, אבל זה קצת רטוב, אני צריכה להישאר עם עיניים טיפה סגורה, כדי שזה לא ידבק ויהרוס לנו הכל. מיצרי, זה יצא איפור מיצרי. עם הזהב, כן, זה יצא נורא מצרים, מהמם, אני רואה את זה, אימא. מתי התחלת עם היוטיוב? התחלתי עם היוטיוב לפני... לא הרבה זמן האמת, לפני חודש וחצי כאילו. הספקת יפה. אני משתדל לעלות סרטון בשבוע. עכשיו אני רוצה לעבור לקצב של שניים בשבוע. אהו. עושים מסקרה? איזה ריסים יש לך, וואו! כי... אמרתי, נדביק לך ריסים, נדביק לך זה, את ממש לא צריך להדביק לך ריסים. יש לך ריסים מניפות, מאמי. בשביל מקאפ אני אשתמש בשני מקאפים, אני אשתמש בהודה ביוטי בשייד 340G ובפייס גלו של נטשה בשייד מספר 40. אז אני לוקח גם וגם, ההודה ביוטי ייתן לי את הכיסוי הגבוה והפייס גלו ייתן לי את הזוהר שאני רוצה לעשות לבוטנים. מה זה ריח טוב? זה ההודה ביוטי. הריח של המייקאפ הזה פשוט מושלם. בדרך כלל מסריחים. כן, אבל אני לא יודע למה, אבל ההודה ביוטי פשוט עובד. הוא עובד וזה נראה טוב, וזה מריח טוב, וזה מרגיש טוב, והוא מחזיק, והוא עמיד. באמת שזה מייקאפ שגיליתי השנה, והוא ממש נהיה הפייבורט שלי. כאילו עד עכשיו הייתי משתמש בדיור ובכל מיני במק ובכל מיני מותגים. והוא פשוט העיף את כולם מהחלון. עכשיו עם הצבע הבהיר, אני נכנס לאזורים הפנימיים של הפנים ומאיר שוב פעם את האור עם מייקאפ הרבה יותר בהיר. אולי תשאירי לנו קצת שנשמע איך את שרה? לא. לא יודע לך? לא. נביך אותה כזה. לא. למה? אנחנו אוהבים לשיר בערוץ הזה. שבוע שעבר עשיתי טיטוריאל, ראית את הסרט The Greatest Showman? לא. וואו, את חייבת ללכת לראות אותו. זה סרט מחזמר חדש שיצא עכשיו. אוקיי. עם שירים, מה זה מאלפים? על מה זה? על קרקס. ועל... זה ממש מחזמר. וזה יצא עכשיו לקריסמס, זה עכשיו בקולנוע. ראיתי אותו כבר פעמיים. אני רוצה עוד יותר להבליט את ההבדל בין הצבע בעיר שיש באמצע לבין הכהה. אז מה שאני עושה, אני הולך לפלטה של סקלפן גלו ואני הולך לקחת את הצבע העברה, שזה צבע קרם והולך להבהיר לך את האזור שמתחת לעיניים אפילו עוד יותר ממש לצלם צבע בעיר, אני ממש רוצה שיראו הבדל בין המרכז של הפנים לבין המסביב של הפנים והקרם המאיר ממש יפתח את הפנים וייתן נקודות אור גם על האף. את רואה מה זה עושה? עכשיו אני רואה, כן. זה ממש נותן נקודות אור ויוצר לך שני גוונים בפנים. ממש כמו שעושים לקרה. אנחנו עכשיו עוברים לקונטורינג, אנחנו נשארים בסקלפינג בפלט ואני עובר לקונטורינג בקרם. ואני עובד בקו ישר ממרכז האוזן
לאמצע הלחי וחותך קצת את הלחיים אותו דבר בצד השני ועכשיו אנחנו נעבור לקונטורינג באבקה, לא בקרם ונחזק את ההצללות עם מברשת שהיא טיפה יותר רחבה ונותנת טיפה יותר שטח כל הזמן נזכור לעלות לקו השיער שהתחבר באופן טבעי לקו השיער עוברים לחלק הכיפי שזה ההיילייטרס ואנחנו מתחילים עם היילייטר קרים גם מהפלטה של הסקלפ אנד גלו ואנחנו מניחים אותו בפינה הכי גבוהה של הלחי שוב, ישר עם הביוטי בלנדר שייתן לנו זוהר של כוכבת הוליווד במקרה שלך מסכת ביציים ועכשיו אנחנו עוברים לשימרים היבשים כמו שתראה את קלה, כאילו את מכונה לחתונה היום ממש אנחנו עוברים לחלק האחרון שזה השפתיים ובשפתיים החלטנו להישאר בטם של הזהב ואנחנו נעשה שפתיים זבועות מהמם אנחנו נשתמש בג'פרי סטאר בצבע מניקין שיהיה לנו בסיס לשפתיים אנחנו נצייר את השפה זה כמעט בלי צבע אבל זה נותן לנו בסיס לצבע הזהב שאחר כך נניח ניקח מברשת שטוחה ונרטיב אותה עם פיקס פלוס ואנחנו נטבול אותה בפלטה של ההיילייטר הזהב אנחנו הולכים לצבע שנקרא ליברס ואנחנו מרטיבים את עם המברשת הרטובה אנחנו לוקחים את הצבע נכנסים את המברשת בזהב ונניח אותו ישר על השפתיים ויש לנו שפתיים זהב. שלב אחרון, אנחנו רוצים לקחת את הזהב הזה, כי עכשיו היא נורא קלה, ואנחנו רוצים לקחת אותה למשהו שהוא קצת יותר דרמטי, אז אנחנו נוסיף לה את ההיילייטר של פנטי ביוטי של ריאנה, ואנחנו נוסיף לה ממש נגיעות של זהב צהוב באזור הלחיים, ממש ממש זהב צהוב. וקיבלנו אלה זהבית זוהרת ומנצנצת. נו, אלסי, מה את אומרת? אין לי מילים. כן, את אוהבת? מחר מצחקים. את אוהבת? ברמות. ייי! אז זהו, זה הלוק הסופי. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון. אלסי, תודה רבה לך שבאת להתארח בערוץ שלי. אני מאוד מקווה שאהבת את הלוק. אתה מהמם, אני מאוד אוהבת. זה יצא מיוחד, נהנית. מאוד. לא שיגעתי אותך יותר מדי. איזה כיף. חברים, אל תשכחו להיכנס לערוץ של אלסי ולבדוק את הסרטונים שלה ולעקוב אחריה באינסטגרם ולראות את כל הדברים המהממים שהיא מעלה. תודה רבה שזרמת עם השגעונות שלי ויצרנו דבר כזה כיף. היה לי ממש כיף לארח אותך ואני אשמח שנעבוד ונעשה קולאבים בהמשך. אז תודה רבה לכם שצפיתם ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי! ביי ביי! יאיי! אפשר ברמות.